אני רוצה לדבר קצת על הטרקטור הנחמד הזה, על המסעית, שאני הייתי רוצה לשכפל כמה כמוה, אבל קודם כל אתם תראו שכל אחד זה רכיב נפרד. אז א', נהפוך אותה לרכיב, לקומפוננט. אני מסמן אותה, עדיף משמאל לימין, במקרה הזה אם סימני את הכל זה כבר לא משנה, ויש לי כאן את הכפתור של קומפוננט. ונקרא לזה רכיב. קר, אם אני כבר באנגלית. אוקיי. עכשיו תראו, אני רוצה לשכפל אותה, ואני רוצה לשנות לה את הגודל. אז אנחנו, כשאני נוגע בזה בצורה אחת, כרגע זה צורה תלת-ממדית, אין בעיה, יש לנו כאן את הנושא של הסקייל, מקבלים את הנקודות. עכשיו, הנקודות האלה הירוקות, הן נקודות מעניינות. תראו, כשאני נוגע בפינה כאן, למעשה הוא מגדיל אותה בצורה פרופורציונלית לכל הגודל. כשאני נוגע בנקודה בצד, כאן, אז אני יכול, רואים, בגובה לא, אבל ברוחב אני יכול לשחק את הקרצוני. בואו נעשה קונטרול Z. אותו דבר הפוך. כשאני אגע כאן, אני יכול בגובה כרצוני לבד אותה, אבל לא ברוחב. אוקיי. עכשיו בואו נדבר על הרוחב, אבל בואו תראו מה עוזר קונטרול בתהליך הזה. אני רוצה לעשות אותה יותר שמנה, אז אני הולך כמובן לכפתור הזה, ואני הפעם אלך לנקודה אמצעית, ומותח. אתם רואים שהנקודה הולכת רק בצד אחד. וכשאני נחץ על קונטרול, ההשפעה היא לשני הכיוונים גם יחד. ההשפעה היא לשני הכיוונים גם יחד. ואז קיבלנו כאן את ההגדלה המסוימת הזאת. בואו נראה, הנה כאן. עכשיו אנחנו צריכים להבין, אוקיי, בואו נעשה קונטרול Z כמה פעמים, עד אשר לפני שעוד, יפה, כרגע זה כבר לא אובייקט, זה כבר לא כאן כמו שדיברנו על קומפוננט, ואני יכול כל רכיב כאן לקחת ולהוציא אותו החוצה, הנה הגלגל, בואו נשים את הגלגל, נשים אותו כאן בתוך ה... בגאז עצמו. אוקיי, בואו נראה. טיפה נסובב אותו, נזיז אותו עוד טיפונת. הנה, השכבנו אותו. יופי. ובכפתור המוב, פעם אחת ככה, ופעם אחת לכיוון מטה. גם כדי לראות שזה בדיוק במקום, לא, במקום הנכון, אנחנו יכולים להסתכל כאן. ובציר הכחול, אני יכול ללחוץ על החץ למטה, כאן, לחלק בחלק התחתון, ואני מוריד אותו. לגובה הנכון. בוא נסובב פעם נוספת, והנה אכן הוא יושב שם. טוב, מה כל התרגיל? על מה אני רוצה לדבר בגדול? אני רוצה לדבר לא דווקא על זה שהוא שוכב לו בבגאז', אלא על ההגדלה. תראו, אני רוצה הפעם להגדיל ולהקטין את המסעית, אבל לא הייתי רוצה להשפיע על הגלגל הזה הספציפי. אז בואו נעשה סימון של כל המערכת. הנה כאן, סיבנו את הכל. למעט שיפט, אני מבטל את הגלגל עצמו. ועכשיו, כשאני הולך לנושא הזה כאן של הסקייל, שימו לב שאני מגדיל, או בואו נלך אפילו הפעם נקטין. אז המסעית אכן קטנה, אבל אותו רכיב שלא היה מסומן בתוכו, מן הסתם נשאר מחוץ לחגיגה. והוא בגודלו המקורי, רואים שהוא כמעט הפעם פי כמה גדול מגלגלים המקוריים, שהפעם באמת צריך מסעית רצינית בשביל לסחוב את הגלגל יחד איתו. מה קורה, דודניק, תעזוב אותי, אנטר. מה קורה אם זה היה דו-ממדי? סתם, הנה כאן ניקח איזה עיגול וסימנו כאן. ברגע שיש לי עיגול והסקייל, יפה. הסקייל שלנו, הפעם הוא מקבל רק נקודות, בגלל שזה דו-ממדי, הוא מקבל רק משטר אחד של נקודות. אני יכול להגדיל אותו בצורה שכזאת, אני יכול למתוח אותו להיות אליפסה, אמרנו קונטרול, ייקח אותו לשני הכיוונים גם יחד, וכן הלאה. אז אם אנחנו עובדים בדו-ממדי, אנחנו מקבלים רק משטר שכזה. אם אנחנו ניקח אותו, נהפוך אותו לתלת-ממדי, אז מן הסתם הסקייל כבר, כרגע זה עדיין כולו, רק החלק הזה, אבל הנה כאן. כולו, אז אנחנו מקבלים את הצורה הזאת. עכשיו, מה שקרה כאן היה דבר מעניין. לא יודע אם שמתם לב, אנחנו בצורה תלת-מדית, והיה מסומן רק המשטח העליון. נכון? רק המשטח העליון. כשאני אבוא עכשיו לעשות סקייל, אני מקבל את זה. מה שיקרה, שאנחנו מגדילים את המשטח העליון או מקטינים, רואים כאן? ואני יכול כאן, בעזרת כרגע, טיפה להזיז את זה, בצורה שכזאת, עוד פעם סקייל. נגדיל את זה לשני הכיוונים, נעלה אותו קצת למעלה, טיפונת למעלה, סקייל,
לחצתי כאן על קונטרול כדי שיהיה ביחד. טיפה אני מושך אותו למעלה, ועכשיו נצר אותו כשהקונטרול לחוץ. ותראו איך כאן, על ידי העניין הזה, הצלחנו לקבל את הגוף המיוחד הזה לכל האורך הדרך. זה גוף אחד אמיתי. אם אני אעשה לכם, תוכלו לראות אותו ב-X-Ray,